לא תאמינו, אנחנו בחולון, קוראים למקום הזה קפה גן סיפור, כולם מעללים, אני מקווה שיספרו לי סיפורים. יש פה אפילו חטיפים לכלבים בינתיים. באמת משתמשים בדבר הזה, אנשים כאילו? זה טעים כאילו? אני לא בדקתי. רגע, מה זה עפרונות וזה? עפרונות, יש לנו פה חוברות הילדים עם תפריט. למה אני לא מקבל? אני גם רוצה. מה, אבל אני אצייר ציורים וכאלה? יואו! אני דורש הכל. יש גם בועות סבון. איזה כיף. יואו, תקשיבו. ממש מזכיר לי את הילדות. היא גם מגזין של ילדים. צהריים טובים. תגיד, לי מותר להיכנס לפה? מותר, בוודאי. אני מרגיש אבל זקן. יש פה בעצם תפריט ילדים שכולל מנות ילדים עם משחקונים. ככה בעצם להסיק את הילדים. מוטיב הבציק, מעשיות מהתנור, יש פה חושומור, אני רואה. כספיון, מנות דגים. יש לנו פה מנות פסטה מאוד מאוד מיוחדות. מעשיות מהתנור זה בעצם מנות הבצק שלנו, פוקאצ'ה חציל ולבנה. בתנור מנה מאוד מאוד טעימה. מה זה כרובית ממולט? בעצם כדורי כרובית, תערובת של גבינות, גאודה, מוצרלה, פרמז'ן. בוא ניקח באמת מה שאמרת, את הפוקאצ'ה. אין בעיה. ליטום את הכרוביות, זה שווה את זה? מדהים. כן, אז תביא גם את הכרוביות. מנה מעולה. לעיקריות, יש לנו את הפסטה סיציליאנית. בעצם רוטב נפוליטנה, אורגנו, מרכיבים של בעצם דרום איטליה. זה נראה לי ארוחת ילדים כזאת, לא? מנה מצוינת. אני ממש ממליץ. לי? ממש ממליץ. טוב, יאללה. רגע, עכשיו מה לשתות? מים מינרלים מוגזים? אין בעיה. יש, בוודאי. זהו. טוב, אני פה ממלא בינתיים חידות. עכשיו אני אתחיל לצבוע. איך אני אצבע, אבל קיבלתי רק עיפרון. מסתכל פה על ילדים וזה, אני הילד היחידי שנוגע בדבר הזה. מאוד מתוחכמים פה הילדים של חולון. חוזר בי, אולי אני כן אקח קוקטייל. איזה קוקטיילים יש פה? מרגרית אננס. אוקיי, מה עוד? אפרול שפריץ. מה עוד? זה הקוקטיילים שיש לנו. אז זה הקוקטיילים? שני קוקטיילים. טוב, אני אקח את האפרול שפריץ. אפרול שפריץ. בבקשה, כרוביות ממולאות. אוי ואבוי, מה זה לאדם, כן? וצ'ילי טריאקי. מנה ראשונה שזה בגודל של... טוב, הם הזהירו, נכון? וואי, וואי, מה הולך פה? זה כמו ארנצ'יני, רק במקום אורז, כרובית. טוב, מה יכול להיות רע בכדור מטוגן ממולא בגבינות? שום דבר. מנה לא מוסרית מרוב שהיא שמנה. אבל אנשים אוהבים את זה, הרבה אוכל, הרבה אוכל, הרבה אוכל, וזה טעים. בבקשה, אפרול שפריץ. אפרול, מינרלים מבעבעים, פרוסקו ופלח תפוז. איך הכרוביות בינתיים? תהיה בביקורת. אוי, זה מתוק לי. כבר החיים נראים ורודים יותר. המקום הזה מפוצץ. אני בהלם כמה אנשים הם מאכילים פה. בבקשה, חצי פוקאצ'ה, חצי בלבנה. טוב, אנחנו רק בראשונות, תראו את הכמויות פה. לא, זה גם אוכל שמן, אני רואה את השמן. אין פה מדידת קלוריות בחולון. טוב, כל המגבונים שהביאו לי, יש פה רמז, שאני אוכל את זה ביד. לא, לא. מה אין פה? לבנה, חציל, פוקאצ'ה, גבינות, זיתים. טוסטה, זה מזכיר לי בעצם ילד רעב שנכנס למטבח, מחפש כל מה שיש במקרה, יש לבנה שם, יש זיתים זה, חציל יש, גבינות קצת, כן, זה, זה, זה. שוב פעם, כל דבר שאתה מעמיס אותו בהמון גבינות מותחות וטעמים וזה, יכול להיות טעים לילד. אני לא אוהב את המנה הזו, היא אפילו לא... לא יודע, היא לא מגרה. נקווה שהעיקרית תהיה יותר מעניינת. אני הבנתי.
זאת מסעדה לא למבוגרים. ואני רואה פה ילד אוכל פיצה, ואם זה, הכל פה זה מנות ילדים, ניתן לילדים לשפוט אולי, ברשותכם. שלום. אפשר להפריע לך רגע? אוקיי. אפשר לגעת לך בפיצה, אבל עם מזלג מרחוק? מה אתה אומר? טעים. טעים, אבל אתה יודע שזה לא פיצה. איך קראו לזה? מה הזמנת? איזה פיצה? מרגריטה. מרגריטה. אתה יודע שהייתה מלכה בשם מרגריטה, שאם הייתה מקבלת את זה בתור פיצה, היא הייתה מתאבדת ורוצחת את הטבח? אל תתבלבל. זה לחם עם גבינה צהובה מותכת. אבל אתה אוהב את זה. איזה ציון תיתן לזה מאחד עד עשר? שבע. שבע. נו, יש לך עתיד. אני חוזר לשולחן. בבקשה, פסטה סיציליאנית. מומלץ מאוד לערבב אותה עם מוצרלה. המנה כבר מכילה פרמז'ן, תרצה פרמז'ן בנוסף? לא, אני איתם, אם אני צריך אני אגיד. תודה. תודה. נו, בניגוד לכל המנות פה עד עכשיו דווקא זה לא כזאת מנה גדולה, הייתי בטוח שאני אקבל הר של פסטה אחרי מה שהכינו אותי. מנה יפה דווקא, ככה זה צריך להיות. להגיד כבר מה מעצבן פה? לא צריך. בטח לא בפסטה כזאת, אבל אנחנו במקום של ילדים, אז מותר. תחזיקו אצבעות. אין בושה בלאכול ככה, אין בושה, לא צריך כף. חם. רוצים קצת פרמז'ן? כן, האמת. אפשר עוד פרמז'ן. אני רציתי להגיד שזה כמעט חסר טעם וטפל. ניתן לזה עוד צ'אנס עם פרמז'ן. חריף גם היה עוזר פה. אבל אי אפשר חריף אצל ילדים. פרמז'ן קרנה פדן? יש משהו חריף גם? בטח. כאלה, פי. וואי, וואי. מפחיד קצת, אה? זה גדול נורא, זה לא חתוך לחתיכות. יש חוקים עם פלפלים, אתם יודעים את זה, נכון? שבקיץ הפלפלים הם הכי חריפים בעולם. בחורף אתם יכולים לאכול את הפלפל הכי חריף ואתם בקושי תרגישו את החריפות. יאללה, הוספנו גם חריף וגם פרמיג'אנו. את הפלפל מרגישים. תראו, הפסטה היא כמובן לא אל דנטה. אבל מצד שני, היא גם לא רכה מדי. וזאת פסטה שבקלות אפשר היה להגיש אותה על דנטה, פשוט פחות זמן בישול, אבל היא שוב פעם, היא לא משיש וזה בסדר. הטעמים של הרוטב, גם עם הפרמז'ן וגם עם העגבניות, שוב פעם, לא הפילו אותי, אבל אין לי משהו רע לומר. זה כאילו בינוני, נחמד, ואני בטוח שכל הילדים פה מאוד מאוד יאהבו. אתה רוצה קצת? לא צריך, אני אגמור את הכל לבד. או שלא. זה התפריט תינוקים שלנו? צריך לאכול אותו נראה לי, מה זה? עלילות מתוקות. מה אתה ממליץ? מה מומלץ? כן? גברת גזר, עוגת גזר פחושה. גברת גזר. למה לא מרי פופינס? מגדל של טווילים בצק שקר. אני לא אעמוד בזה פשוט. תשמע, ואני הכי אוהב טארט לימון. הוא מצוין. אז בוא ניקח טארט לימון, כן, עזוב את הגברת גזר. זה אתה יכול להשאיר לי למזכרת. קח את זה הביתה, אני אשים תמונה שלי. אה, פאי לימון. טארט לימון שמגיע לצד קרמבל. רגע, עושים אותו כאן או שמישהו עושה לכם? עושים אותו כאן. עושים אותו כאן. מאוד אסתטי. אם אנחנו רוצים לדקדק את כמות הבצק, עבה מידה יחסית ל... קודל של הטארפ, צריך הרבה פחות בצק, שהפרופורציות יהיו כמה שיותר מהקרם והמרנג ומעט מאוד בצק פריך למטה, אבל גם עם כל הבעיות, סביר פלוס. תודה רבה. טוב, בוא נראה מה קורה כאן. לקחנו את הפוקאג'ה עם החציל והלבנה, 30 שקלים, הקרוביות, 52, הפסטה, 62, זול, הפירול שפריט 32, הקינוח 48 והמים המינרלים 24, אני משלם 248 שקלים. זה די הגיוני שהמקום הזה, קפה גן סיפור, מצליח ומצליח מאוד. הם מצאו את הנישה. ומה הנישה? פשוט מאוד, ארוחות ילדים. איזה ילד לא אוהב ספגטי עם קטשופ? מה זה משנה אם זה
דליל, חסר טעם, אם זה לא אל דנטה או כן אל דנטה, אבל איפה אנחנו? איפה אנחנו המבוגרים? לנו אין הרבה תקווה כאן, אבל אם רוצים לקחת את הילדים, זה בהחלט המקום. ונכון שהסועד הצעיר מתגלה כמבקר ונתן למקום 7, אבל אין לי ספק שהילדים היו נותנים למקום הזה 9, בוודאות. אני אבל אתן 6.5 במדד שלנו.